עורך הדין איתי חיים הרמלין, נבחר לכהונת שופט של בתי משפט השלום במחוז תל אביב יפו. כבוד השופט איתי חיים הרמלין, הואיל נא לגשת אל הדוכן, להצהיר את הצהרת האמונים ולחתום עליה. אני איתי חיים הרמלין, שופט של בית משפט שלום, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, לשפוט משפט צדק, לא להטות משפט ולא להכיר פנים. עורכת הדין אפרת אור אליאס, נבחרה לכהונת שופטת של בתי משפט השלום.